ערב טוב, תושבי פתח תקווה, פרשת שלח. וישלח אותם משה ממדבר פרן על פי השם. כולם אנשים, ראשי בני ישראל המה. אני עכשיו בעזרת השם רוצה להקריא לכם את הילקוט שמעוני, שמצטט מתנה דבי אליהו. אני מתחיל להקריא, וחשוב מאוד לשים לב לכל פסקה כאן, מאוד מאוד חשובה. אמר להם משה למרגלים, לא תיכנסו כגנבים. כשאתם נכנסים לארץ ישראל, לא תיכנסו כגנבים. ואם יאמרו לכם על מה באתם עלינו, אם ישאלו אתכם למה באתם לפה, תאמרו להם על חמש תאנים ועל חמש רימונים ועל אשכול אחד של ענבים. באנו פה קצת לאכול ג'עלה. קצת רימונים, קצת אשכול ענבים. אם יאמרו לכם שמה לעקור אילני עבודה זרה ולקוץ אשרה באתם עלינו, באתם לעקור פה את העבודה זרה, תאמרו להם לאו, ממש לא. ממשיך הילקוט שמעוני, נכנסו כשלוחים ויצאו כחמורים. המרגלים נכנסו כמו שלוחים ויצאו כמו חמורים. אני לא כל כך הבנתי מה זה המשפט הזה, כן? גם לא הבנתי את המשפט הראשון, לא תיכנסו כגנבים. הגיעו לחברון, נטלו משם חמש תאנים, חמש רימונים ואשכול אחד של ענבים. צבח בהם תלמי צבחה אחת, תלמי, היה שם הרי, ושם חימן ששי ותלמי. צבח בהם תלמי צבחה אחת, ונפלו על פניהם ארצה. שם עליהם שעגה, המרגלים, כולם נפלו על הרצפה. מהצעקה של תלמי. התחילו אנשי כנען מנפחים בפיהם ומנשבים באפם. אנשי כנען עשו להם החייה עד שנתיישבה דעתם עליהם. משהו פה לא ברור, מה זה הסיפור הזה? אחר כך אמרו להם, על מה באתם? שמה להחריט אילנות של אשרה, של עבודה זרה באתם? והלא כל העולם כולו של אלוקיכם הוא, ולמי שהוא רוצה נותנו. הכנענים אמרו למרגלים, הרי כל העולם של השם. ולמי שהוא רוצה נותנו, שגרום בשלום ולא הרגום. שלחו אותם בשלום, אנשי כנען לא הרגו אותם, שלחו אותם חזרה. ובשכר זה שיר מהם הקדוש ברוך הוא עד גלות בית ראשון. לכן נשארו מהכנענים בארץ ישראל על זה שהם לא הרגו את המרגלים, נשאר מהם עד בית ראשון. זהו, זה הציטוט מהילקוט שמעוני. אני רוצה ברשותכם ללמוד את המדרש הזה צעד צעד, ולראות מה אנחנו אמורים ללמוד מהמדרש הזה, בפרט על פי דרך הבעל שם טוב. אני חושב שיש כאן במדרש הזה הרבה הרבה מסרים חשובים לעבודת השם. משה רבנו שולח את המרגלים לארץ ישראל, ארץ כנען. בעצם אנחנו אמורים לכבוש את ארץ כנען, אנחנו אמורים
לקחת את הארץ שהיא כעת נתונה בידיים של עובדי עבודה זרה, ואנחנו רוצים להיכנס לשם ולהפוך אותה לארץ הקודש. משה רבנו בא ונותן הנחיות מפורטות איך עושים את זה. איך לוקחים ארץ שהיא בעצם ארץ הקודש, שכעת שולטים עליה אנשי כנען שעובדים עבודה זרה, איך אנחנו כובשים את הארץ ועושים אותה לארץ הקודש בחזרה. וישלח אותה משה ממדבר פרן. במילים אחרות, זה לא סיפור עכשיו היסטורי מה היה פעם, אלא אנחנו נראה איך שכל משפט פה בעצם הוא הוראה בשבילנו, איך אנחנו אמורים, אנחנו, כשאנחנו רוצים לכבוש, כשאנחנו רוצים להביא למצב של להוסיף עוד ועוד נשמות לקודש פנימה, אז הנה אנחנו עכשיו נלמד איך עושים את זה. וישלח אותה משה ממדבר פרן על פי השם, אמר להם, לא תיכנסו כגנבים. זו הוראה ראשונה. כשאתה בא, יש לך רצון להשפיע ולהביא עוד ועוד נשמות שיהיו שייכות לקדושה. אתה רוצה לטהר את המקום, להפוך אותו למקום של קודש. ההוראה הראשונה של משה רבנו, לא תיכנסו כגנבים. גנב, כשהוא נכנס למקום מסוים, הוא נכנס עם איזה רעלה על הפנים, הוא נכנס עם איזה גרב על הראש, הוא בא עם משהו על הידיים, קיצור הוא נראה מפחיד, נראה משונה, גנב, הוא עושה את הכל בשביל שלא יזהו אותו. אומר להם משה רבנו למרגלים, עכשיו אתם נכנסים לארץ ישראל, ואתם לא, אנחנו עכשיו רוצים לכבוש אותה, שהקדושה תיכנס לשם. אתם יודעים איך עושים את זה? אל תיכנסו כגנבים. אם אתה רוצה להשפיע קדושה, אל תיכנס כמו איזה גנב, כמו איזה מסכן עם גרב על הראש. כדי להשפיע על הכלל, על הציבור, הדבר הראשון שיהיה לך מראה חיובי. אל תיכנס כמו גנב. אל תיכנס כמו איזה ברברי. אם אתה רוצה שאשתך והילדים שלך ישמעו בקולך וילכו אחריך ויקבלו את המילה שלך, חייב קודם כל שהנראות שלך, ההופעה החיצונית שלך תהיה הופעה מכובדת. כביכול, אתה יכול לראות אנשים, מה זה משנה איך אני נראה, יאללה שטויון, אתה עכשיו עושה עסק, איך החולצה שלי, איך המכנסיים, אז החולצה שלי בחוץ, אז זה, ואז אני נראה כאן, אז מה זה שטויון? לא נכון. הוראה ראשונה של משה למרגלים, תבואו מכובדים, כשרוצים לקבל את ארץ כנען לידיים, אתה רוצה שהקדושה תשפיע? דע לך, כלל ראשון, איך אמר שלמה המלך, הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך. אם אתה רוצה שישמעו אותך, קודם כל הריני את מראייך. איך אתה בא? איך אתה מתלבש? איך אתה מופיע? האם אתה מדבר בנחת? האם אתה מדבר בצורה מכובדת? הייתי לפני כמה זמן באיזה אירוע של חבר שלי. חבר שלי עשה אירוע והזמין אותי. אז באירוע של החבר הזה הוא עשה סיום מסכת והזמין אותנו סעודה, משהו משהו.
רבותיי, לא פחות ולא יותר. בעל המסיים, זה שסיים את המסכת, החולצה שלו בחוץ. הוא המסיים של המסכת, הוא עומד עכשיו לעמוד מול כולם. חולצה בחוץ, לא מסורק, לא מטופח. אז ניגשתי אליו ואמרתי לו, אולי לפני שאתה מתחיל את הסיום, תכניס את החולצה בפנים. יותר מכובד, יותר... די, נו, מה עכשיו אתה תופס אותי על הקטנות? אמרתי לו, אתה בעל האירוע. אתה עושה סיום מסכת. איפה החגורה שלך? למה אין לך חגורה למכנסיים? חגורה שתתפוס לך את החולצה ואת המכנסיים, ותתפוס גם אותך. שהבטן שלך לא תברח. די, נו, באמת. לך תסביר לאנשים כמה זה חשוב. נכון, אנחנו מדברים על ענווה והכנעה. ענווה זה משהו פנימי, לא חיצוני. אדם ענו אמיתי, בחיצוני הוא נראה מכובד, מטופח, מטופטפ, נקי ומסורק. לא שלוח, לא חולצות בחוץ, עפיפון. יש כאלה, אתה תראה אותם באמת, איזה משנה, והכל בשם האמונה, והעיקר זה הפנימיות. נכון, העיקר זה הפנימיות, לא על חשבון החיצוניות. אומר משה למרגלים, אתם הולכים עכשיו לכבוש את ארץ ישראל. דבר ראשון, אל תיכנסו כמו גנבים. ראיתם פעם איך גנב נכנס? השם מרחם, הוא נראה שד. כדי שלא יזהו אותו. אל תהיה כזה. אתם יודעים כמה זה חשוב? בפרט כשהולכים לפגישה, חתן, כלה, הולכים לפגישה. כמה זה חשוב שהחתן יבוא מכובד, מטופח. כמה זה חשוב שהכלה המשודכת תבוא לפגישה מטופחת, מסודרת. הראיני את מראייך, ואז השמיעיני, אז יש מקום לשמוע. רבותיי, אבל זה לא רק בפגישות. הרבה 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 זוגות, אחר כך אתה רואה אותם מתפרקים בהמשך הדרך, כי בפגישות הייתי נראה רשמי ונחמד. בבית שלי אני רוצה לראות איך שאני רוצה. בבית שלי אני לא רוצה שיגבילו אותי. בבית הוא נראה קופיקו. ואז הוא לא מבין למה אשתו לא מכבדת אותו. למה הילדים לא שמים עליו. אף אחד לא שומע אותי פה. ידידי היקר, הוראה ראשונה, לא תיכנסו כגנבים. תראה תמיד נורמלי, מכובד ומטופח. עד כאן הוראה ראשונה של משה רבנו למרגלים. אנחנו רוצים לעבור למסר הבא. ואם יאמרו לכם על מה באתם עלינו, בשביל מה באתם? תאמרו להם על חמש תאנים ועל חמש רימונים ועל אשכול אחד של ענבים. הרבה פעמים קורה שאנחנו באים ומתחילים לתת מוסר, כמה מילים, בליל שבת או באמצע השבוע. כן, מה רצית? מה אתה רוצה ממני? מה המסר שלך? ואם יאמרו על מה באתם עלינו, אז המרגלים יכלו להגיד, באנו לפה כי אנחנו באים בשם הג'יהאד האיסלאמי, אללהו אכבר, אנחנו רוצים שהקדושה תשלוט בארץ, זה ארץ הקודש, זה הארץ שלנו, פה יהיה בית מקדש, פה יהיה תורה. ככה? לא ככה. תאמרו להם על חמש תאנים, על חמש רימונים ועל אשכול אחד של ענבים.
אף פעם אל תגיד באופן ישיר, באתי לפה כדי לעשות אותך חרדי. לא, שתהיה בריא. לא ככה מדברים. העולם לא יודע את השפה. אם אתה רוצה להשפיע על אנשים, אל תדבר אף פעם, אף פעם, עם הבומים שלך האלה. אתה מפחיד אנשים ככה. פעם אחת הייתי בבית של הרב. אז הוא סיפר לי שהוא רצה שהבן שלו ילך למקווה כל בוקר. בחור בן 17. האבא רוצה שהוא ילך למקווה. איך אומרים לילד ללכת למקווה? אז יש כאלה. רבי נחמן אומר מקווה. רבנו! הלו, רבנו אמר. מה איתך? רבנו! אני שמעתי אותו קורא לבן שלו. מותק, אתה יודע כמה זה כיף להתקלח על הבוקר? על הבוקר מקלחת? עכשיו, לחמם פה את הדוד זה בעיה, על הבוקר לחמם. זה שעה עד שיהיה פה מים חמים. אתה הולך למקווה, יש לך שם על המקום מים חמים, פלוס בריכה צמוד. תעשה לך שם פרפר, שחייה, משהו, וצ'יק צ'ק הביתה. הוא אומר, תקשיב, זה עבד פלאים. אבא, תקשיב, יש שם מים, איזה טו, וואו, אבא, איזה זרם. יש שם זרם, מה זה חזק? וכיף, אבא, אני עושה קפיצת ראש. תענוג, הבריכה שם, יש בריכה חמה, קרה, פושרת. בריכה, לא מקווה, זה בריכה. הוא אומר לי, אם הייתי אומר לבן שלי, תעשה מקווה, בשם הקדושה, כל השטן והקליפות והסטרא אחרא קמים עליך כשאתה מדבר ככה. צלצל אליי חבר, כבוד הרב, רציתי לספר לך משהו שישמח אותך מאוד. מה? התחלתי ללכת עם חולצה לבנה וכפתורים, חולצה לבנה מכופתרת. מה הרב אומר? אה? הרב זה, התחזקתי, אה? אמרתי לו, תשמע, תלוי. אם אתה לובש את החולצה הלבנה עם הכפתורים כי התחזקת, כי אתה מתחזק, אנחנו בבעיה. לא, זה בעיה. אבל אם אתה לובש את החולצה הלבנה עם הכפתורים כי אתה רוצה להיות חתיך, בבקשה. תדע לך, אמרתי לו, שכשפעם אחת ראיתי אותך עם חולצה לבנה בשבת עם הכפתורים, אתה נראה חתיך. תפסיק, אל תדבר בשם הקדושה. כי כשאתה אומר עכשיו בשם הקדושה, אתה מעורר עליך מלחמות. מלחמות. היה יהודי אחד. שבא אליי ואמר לי, הרב, שאשתי, מה זה מפריעה לי בעבודת השם? אמרתי לו, מתי? איפה? אמר לי, אני רוצה לעשות כל יום התבודדות חצי שעה. כל יום, חצי שעה. אז זה לא הרבה, לא שעה, חצי שעה. כל יום. אז אני אומר לה שאני רוצה ללכת לעשות התבודדות. היא אומרת לי, לא, מה פתאום? מה אתה עושה לי התבודדות? מה פתאום? תעזור לי בבית, אני צריכה אותך. מה עושים? מה עושים עם האישה הזאת? אמרתי לו, תגיד לי, למה אתה אומר לה שאתה עושה התבודדות? אז מה אני אגיד לה? תגיד לה, אני רוצה לנשום אוויר. אני יכול לצאת לנשום אוויר חצי שעה, להגור כוחות, כדי לחזור אחר כך בחור חדש לעזור לך? הלך הביתה, נגמר התבודדות. אני הפסקתי עם זה. מה, כן? סגרנו סיפור! אז מה עכשיו? תשמעי, אני צריך חצי שעה רק לשבת לנשום אוויר. בשביל שיהיה לי אחר כך מרץ
לבוא לעזור לך כמו בחור צעיר. אמרה לו, בכבוד, לך לנשום אוויר ותחזור בזמן. הוא אומר לי, עד היום אני נושם אוויר, אתה לא יודע כבר איזה ריאות יש לי. נושם אוויר. מי אמר לך להגיד את המילים עושה התבודדות? אתה מעורר עליך כתרוגים. ואם יאמרו לכם על מה באתם עלינו, אם ישאלו אתכם תושבי הארץ של ארץ ישראל, ארץ כנען, ישאלו את המרגלים, למה באתם? תאמרו להם על חמש תאנים, חמש רימונים ויש כל אחד של ענבים. באנו לפה לאכול. היי רבותיי, זה סוד ענק. אם אתה לא רוצה שיהיה עליך התנגדויות, אם אתה רוצה לעבור את החיים בצורה יפה, מכובדת, אל תוציא מהפשר, אל תדבר בשפה גבוהה, רוחנית, כי אתה מעורר כתרוגים. דבר יפה, דבר רימונים, תהנים. אני רוצה לומר לכם משהו. דרך הבעל שם טוב, זה לא דרך שמיועדת כדי שאתם תהיו צדיקים. לא. זה דרך שתעשה לכם כיף לחיים. רוצים שיהיה לכם כיף בחיים? רוצים שיהיה לכם שלום בית? רוצים שיהיה לכם נחת מהילדים? רוצים לחיות משוחרר יותר? לחייך יותר? לשמוח יותר בחיים? דרך הבעל שם טוב. מי שיבוא ויגיד לך, בוא נע, זה דרך האמת, זה האמת. יחי אדוננו מורנו ורבנו. שתהיה בריא. אתה לא מבין את הדרך אם ככה. אם אתה מרים ככה, את המילים שלך, וואו! לא, לא ככה. למה אתה הולך לבעל שם טוב? אדוני, צחוקים, כיף, תענוג. כיף לחיות את הדרך הזאת. איזה גברת אחת התקשרה אליי. הרב, אני מתחננת לבעלי שישמע את השיעורים. אני מה זה רוצה שהוא יתחזק? לא הולך, הוא לא מוכן, הוא לא מוכן. אמרתי לה, למה את ככה מדברת? למה את מדברת? אני רוצה שהוא ישמע את השיעורים, שהוא יתחזק. לא ככה, לא ככה מקרבים את הבעלים. אז אמרה לי, אז מה אני אעשה? אמרתי לה, תחפשי בסרטונים קטעים שאני צוחק או עושה איזה פרצוף שלא נורמלי. ותגידי לה, בוא, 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 תראה, בוא, תראה, הוא עושה צחוק, בוא, בוא, תסתכל, תסתכל איזה פרצוף הוא עושה, תסתכל, תסתכל, אתה חייב לראות את הפרצוף שלו. תראה איזה בידור, תראה איזה קטעים. ככה. לא לבוא ולהגיד, אני רוצה שתתחזק. זה עושה אנטיות. זה עושה הפוך. תגידי לו, אתה רוצה בדיחה? אתה רוצה לשמוע לראות קטע מצחיק? ככה תמשכי אותו. הוראה שלישית. אם יאמרו לכם שמה לעקור אילני עבודה זרה ולקוץ אשרה באתם עלינו, תאמרו להם לאו. אם ישאלו אותך, תגיד לי, הדרך הזאת של העבודה, של דרך הבעל שם טוב, זה בא לעקור לי את כל העבודה זרה שלי, את כל השטויות שלי, זה מה שאתה רוצה, אתה רוצה לעקור לי את כל השטויות שלי? אתה רוצה שאני אשתנה, אני יודע. אתה רוצה עכשיו שאני אשתנה לגמרי, לעקור את העבודה זרה ואת האילני השרה. זה מה שאתה רוצה? אתה רוצה לשנות אותי? תאמרו להם לאו. דרך הבעל שם טוב לא באה לשנות את הבן אדם. אדרבה. היא אומרת לו, תכיר את האמת שלך שזה אנחנו. לא באנו לשנות אותך, אתה גם לא יכול להשתנות.
דרך הבעל שם טוב מלמדת שהאדם תמיד יישאר עם המהות השלילית שלו. אז מה השינוי? השינוי לא אצלך. השינוי זה ברחמים של השם. ככל שאתה תכיר יותר את האמת שלך, הבורא עולם יזרים דרכך את החיוביות. בכל מקום, כן, מגיע בן אדם ליועץ. כן, מה רצית? תשמע, אני מרגיש לא נורמלי. אני מרגיש שאני לא שווה כלום. אני מרגיש שאני ממש עכבר. אז מה היועץ אומר לו? די. די, מספיק. תפסיק לחשוב שאתה עכבר. מהיום אנחנו נשנה לך את החשיבה. מהיום תתחיל להגיד לעצמך, אני לא עכבר, אני אריה. מהיום, במקום לעשות מיהו, אתה תעשה שגה. עד היום היית נמוך, עכשיו אנחנו נהפוך אותך להיות גבוה. איזה יופי. עד היום היית כלומניק, מהיום תתחיל להבין שאתה מיליון דולר. אבל אני לא מיליון דולר. אתה כן מיליון דולר. ככה, ככה עושים. אתה אומר שאתה מסכן, ואומר לך, לא, אתה לא מסכן, אתה חזק, אתה גדול, אתה מיוחד. דרך הבעל שם טוב אומרת, ממש לא ככה. בוא מותק, כן. מה יש לך? אני מרגיש עכבר. אוקיי, ומה הבעיה? מה הבעיה בזה? אתה באמת עכבר. זה נכון. זה לא שקר, זה נכון. אתה באמת עכבר עם זנב ארוך. וואו, אבל זה מוריד לי את הביטחון. למה נשמה זה מוריד לך את הביטחון? כי אני עכבר, אז למה הוא אריה? נשמה, אתה עכבר וכולם עכברים כמוך. כולם עכברים. זה שאתה רואה אותו ככה נראה מוצלח וזה, זה לא הוא. הוא עכבר. וכל המוצלחות שאתה רואה אצלו, זה לא הוא. זה השם. וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. זה פסוק שנאמר אצל יוסף. כל מה שהוא עושה, יוסף היה הביג בוס אצל פוטיפר, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. לא אני מצליח, זה השם. ומה אני? ואנוכי עפר ואפר. ואנוכי תולעת ולא איש. דרך הבעל שם תומת חנה. לא, אנחנו לא הופכים אותך מחלש לגיבור. תישאר איך שאתה, הכל טוב. אם יאמרו לכם שמה לעקור אילני עבודה זרה ולקוץ אשרה באתם עלינו, באתם לעקור לנו את העבודה. לא באתי לעקור, לא באתי לעקור אצלך כלום. אני רוצה שתישאר איך שאתה, זאת אומרת אותה מהות, אתה אותו אחד, אבל כשאתה תבין שזה מציאות האדם, מפה אתה תזכה לרחמים של השם שיתגוללו עליך. זה נקודות עמוקות של דרך הבעל שם טוב, שאתה רואה איך שהם רמוזים כאן בחזל, בילקוט שמעוני בשם מתן ואליהו, ואני רוצה ברשותכם לעבור ליסוד הבא. נכנסו כשלוחים ויצאו כחמורים. המרגלים נכנסו כשלוחים. משה רבנו אמר להם, כשאתם נכנסים לארץ, תיכנסו עם חשיבה
אנחנו באים לטעום קצת פירות, קצת ירקות, קצת הפרסקים. באנו לטעום פה משהו. אמרו שיש פה אוכל טעים בארץ ישראל, אז באנו לטעום. וואו, אני נזכר בסיפור שסיפרתי לכם. זה סיפור שסיפר לי אותו הגבאי של הבית כנסת, זכרונו לברכה, שמעון חזקיהו. הוא סיפר לי שהיה להם פעם שיעור, השיעור הכי טוב שהיה להם בבית כנסת. זה היה שיעור של הרב מזוז, ראש ישיבת כיסא רחמים, השם ישמרהו ויחייהו. זה היה שיעור של בערך 200-250 איש, הבית כנסת הייתה מפוצצת, הוא אומר, לא היה מקום למכוניות, לחנייה. הוא אומר, הוא היה מתחיל את השיעור, עושים באמצע הפסקה, עוצרים, כל הציבור קם, היה שם חבילה של לחוח, דלי ביצים קשות, דלי רסק עגבניות ודלי חילבה. כל ה-200 איש קמים, באמצע השיעור יש הפסקה, הפסקת אש זה נקרא, הולכים לכיוון הלחוח, בורא מיני מזונות, מנגבים עם החילבה, ביצה קשה ביד שמאל, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, וההלכה כבית הלל. זה היה שיעור, הוא אומר, מפוצץ, לא היה מקום לסיכה. יום אחד הוא אומר, הגיע לשיעור בחור ירושלמי, איזה יהודי מירושלים. בא לשיעור של הרב מזוז, הוא רואה איך הרב מזוז מוסר שיעור, נהנה, פתאום הוא רואה מפסיקים, באמצע השיעור. הוא רואה את כל הציבור קם, הוא לא הבין מה קרה. באמצע השיעור קמים, הוא לא הבין. הוא רואה 200 איש, 200 איש ללא יוצא מהכלל, הולכים לכיוון המטבח של הבית כנסת, מתחילים לקחת לחוח. עם חילבה, ביצים קשות, מקלפים את הביצים, גם ריח, גם הכל. הוא מסתכל, הוא ניגש לגבאי, אומר לו, מה זה? אומר לו, בורא מיני מזונות, אוכל. אומר לו, אוכל באמצע שיעור? לא מבין, לא מאמין לך. זה ביטול תורה. השתגעתם על כל הראש ביטול תורה באמצע שיעור? אומר לי, סיפר לי הגבאי, איזה יהודי מתוק הוא היה, שמעון חזקיהו. אמר לי, ברוב טיפשותי, שמעתי בקולו. והודעתי לתורמים, נגמר לחוח. נגמר ביצים קשות, נגמר חילבה. נגמר. שיעור נטו. שיעור אחרי זה, המתיים איש הגיעו, הגיע אמצע השיעור, מסתכלים על הגבאי, איפה הדלק? אז הוא אומר, חבר'ה, ביטול תורה, כבוד הרב תמשיך, כבוד הרב, אין הפסקה, ממשיכים שיעור. אומר לי שמעון חזקיהו, יואו, שיעור אחרי זה ירד ל-150 איש. שיעור אחרי זה 100. שיעור אחרי זה 50. לא עבר חודש, חודש. הרב מזוז גמר את השיעור, הוא אומר, יש קדיש, יש 10? לא, אין 10. אם ככה אני לא יכול יותר לבוא לשיעור. שיעור שאני לא יכול להגיד קדיש בסוף, אני לא בא לשיעור. הוא אומר, נסגר לי השיעור הכי מוצלח שהיה לי בבית כנסת אי פעם. מ-250 איש, לא היה לי בסוף אפילו 10 לקדיש. הוא אומר, כי שמעתי לירושלמי ההוא שאמר לי ביטול תורה, ולא קלטתי. מה כוחם של הלחוח והביצים קשות? רבותיי, רבותיי, שואלים אותך, כשאתה הולך לשיעור, למה אתה בא? למה אתה הולך לשיעור של דרך הבעל שם טוב ביום חמישי? אז אם אתה תגיד, אני הולך בגלל... תחזק, תחזק. תפוס רצינות קצת, סוף שבוע, אדוני, עוד מעט שבת, שבת!
חזק! יש, תהיה בריא. גם 10 בסוף לא יישאר לך. אבל אם אתה אומר, אני בא לשיעור ביום חמישי, לפגוש את החבר'ה. לברוח מהאישה. קצת שקט, שקט. להתברר! לך תדע, לפעמים יש גם חמין בחוץ. אולי גם נרוויח איזה משהו על הדרך. גם הרב צועק, צחוקים. שווה! זה הכיוון. המרגלים נכנסו כשלוחים. במקום להיכנס לארץ ישראל, למה באתם? באנו לטעום פירות. קצת הפרסקים אמרו שיש פה מנגו טעים, באנו. הם לא נכנסו ככה לארץ ישראל. נכנסו כשלוחים. אנחנו שלוחים של הרבי. אנחנו שלוחים של הרבי משה רבנו. יואו, נכנסו עם כל הגדלות. נכנסו כשלוחים ויצאו כחמורים. לא אני אומר את זה, זה כתוב. נכנסו כשלוחים, במקום להגיד נכנסנו בשביל לאכול. אמרו שיש פה לוחוח עם חילבה, אז באנו. לא, מה פתאום? מה זה אוכל? די, תפסיק כל היום לדבר על אוכל. תפסיק כל היום אוכל. היה זה בעל אחד מסכן. אומר לי, אשתי הכינה לי, קלה, 7 ברכות. הכינה לבעלה ארוחת צהריים. איזה אוכל טעים, תבורכנה ידייך, זכיתי באשת חיל. אז היא הסתכלה עליו, איזה תאוות יש לך? ככה אתה מחמיא על אוכל? מה זה אוכל, איזה אוכל טעים? אתה בעל תאווה? אומר, אין, רציתי להחמיא לה, יורדת עליי שאני בעל תאווה. זה אנשים מדומיינים, מדומיינים. הגברת הזאת מדומיינת, שיהיה איזה מלאך. המרגלים נכנסו כשלוחים. אנחנו באנו בשם משה רבנו. מי ביקש ממך להיכנס ככה? משה רבנו אמר להם, תיכנסו בשביל לטעום 5 תאנים, 5 ריבונים, אשכול ענבים אחד, ככה, באנו לאכול. נכנסו כשלוחים, יצאו כחמורים. לא יאומן איזה מדרש זה. ממשיך התנא דבאליהו, הגיעו לחברון, נטלו משם 5 תאנים, 5 רימונים, ויש כל אחד של ענבים, אבל מדין שלוחים, צבח בהם תלמי צבחה אחת, ונפלו על פניהם ארצה. כתוב כאן שכשהולכים בצורה עקומה, הקדוש ברוך הוא שולח מכה לבן אדם. הם נכנסו עם גדלות, אז השם שלח את תלמי וצבח עליהם צבחה אחת ונפלו על הפם. מה זה תלמי? תלמי זה שליח השם, זה מת השם. מכה, בן אדם בא ביתה ואשתו נותנת לו איזה צבחה אחת, מפילה אותו. למה זה קורה? כי אתה הלכת בגדלות. זה לא קורה סתם. היה שידוך אחד שרב אושר עשה. ואמר לחתן ולכלה, אתם הזיווג משמיים. זאת הזיווג שלך, אתה הזיווג, אתם חצי נשמה אחד של השני. רב אושר היה השדכן, ורב אושר אמר שהם הם זוג משמיים. התחתנו, יו, מה שהוא אכל ממנה. וואי, וואי, וואי. פרקה אותו. אז באו לרב אושר, כבוד הרב, אמרו שאתה שדכן. תראה מה שידחת לו. אמרת שהם חצי נשמה. איזה חצי? מה חצי פה? עשתה ממנו חצי, נכון. אבל היא לא, זה לא נראה שזה הזיווג.
אמר להם רב אושר, הוא נתן דפיקה על השולחן ואמר, מה אני אעשה ליהודי הזה שהוא הולך ללמוד בכולל והוא מתגאה מהלימוד שלו? מה אני יכול לעשות? הבנתם או לא? רב אושר אמר, זה הזיווג, אבל הבן אדם הזה לומד תורה, מתגאה מהתורה שלו, אז אין מה לעשות, אז אשתו נכנסת בו. צבח בהם תלמי צבחה אחת, ונפלו על פניהם ארצה. בגלל שהם נכנסו עם גדלות של שלוחים, בא תלמי נכנס בהם. מה זה תלמי נכנס בהם? זה הבורא עולם קורא לי. למה השם קורא לי? אומר הבעל שם טוב מהגאווה. יכולה אישה לעשות ערב הפרשת חלה. הזמינה 40 חברות, כולל ארוחה בשרית. איזה ערב מהמם זה היה. ופתאום איזה מישהי ככה בשעה 11, יורדת עליה, די, יאללה גמת עם ההפרשת חלה שלך. למה מי את בכלל? אני זוכרת אותך לפני 15 שנה, איזה כלום ניקית היית. הגברת לא מבינה, הרב, אני לא מאמינה. עשיתי ערב כל כך יפה, פתאום קמה הגברת הזאת, היא צוחקת עליי, יורדת עליי לפני כולם. הרב, אני לא מבינה מה עשיתי, עד שאני עושה הפרשת חלה, זה מה שאני צריכה לקבל? מה התשובה? אם את עושה הפרשת חלה, מזמינה 40 חברות, עושה ארוחה בשרית, ובפנים בלב שלך את אומרת, אין עליי, אני מספר אחד. תראה איזה ערב, תראה איזה אוכל טעים, תראה איזה צדיקה אמיתית אני. זה נקרא גאווה. על הגאווה הזאת השם לא מוותר. המרגלים נכנסו כשלוחים, צבח בהם תלמי. הבנתם את המסר? כתוב כאן שכשאתה מקבל צבחה, מישהו צועק עליך, מבזה אותך, תבדוק טוב איפה התגאית. הבעל שם טוב אומר שרוב הכאבים שעוברים על האדם בעולם הזה, זה מהגאווה שלו. רוב הבעיות שיש לנו פה בעולם הזה, זה הגאווה שלנו. אני רוצה להקדיש את השיעור לרפואת איילה חן בת אודליה. הגאווה שלנו, הגאווה הזאת, הרס וחורבן, היא זאת שמביאה עלינו את כל הצרות, כך אומר הבעל שם טוב. זה מובא בשפת אמת, פרשת וערה, בשם זקנו החידושי הרים. מה עכשיו קורה? בואו תשמעו את היסוד הבא. התחילו אנשי כנען מנפחים בפיהם ומנשבים באפם עד שנתיישבה דעתם עליהם. הם נפלו. אוקיי, קיבלת צעקות. אתה בא לחבר שלך. וואו, אתה לא יודע מה אשתי עשתה לי, איזה צעקות קיבלתי. יו, איזה ביזיונו, יו, מה אתה, מה, יו, מה אתה מציע? מה חבר אמיתי צריך להגיד לו? נשמה, השם קורא לך. השם קורא לך. תבדוק טוב מה הוא רוצה ממך. אבל מה קרה למרגלים? כשתלמי צעק עליהם והפיל אותם מהצעק הארצה? באו אנשי כנען, התחילו אנשי כנען מנפחים בפיהם ומנשבים באפם עד שנתיישבה דעתם עליהם. אתה בא לחבר שלך, יו, אתה לא יודע מה אני עברתי בבית שלי. אז החבר הזה אומר לו, עזב אותך, קטן עליך. אתה אוכל אותה בלי מלח. מי בכלל? מה אתה שם עליה? אל תספר אותה אפילו. גבר שכמותך, עזוב. עזוב, עזוב, נפנף, נפנף, קדימה, קדימה, צעד. לא, אל תספר אותה.
אותה אפילו. מי אתה? שכחת מי אתה? אתה היית רסר בצבא. תת אלוף. מי בכלל הזבוב הזאת שאתה מתרגש ממנה? ואז הוא נותן לו ככה, מנפח לו את האגו, עד שמתיישב את דעתו, נותן לו חיבוק ונשיקה, אומר לו, תקשיב, חיזקת אותי. חיזקת אותי. חיזק אותו או לא? לא חיזק אותו בכלל, הרס לו את החיים. כי הרי מי נתן את המכה? השם! מה אתה אמרת לו? אתה חזק, קטן עליך. מסכן, זה אומר שעוד מעט הוא יקבל עוד מכה. במקום להגיד לו, אתה חזק וקטן עליך, תגיד לו, השם קורא לך. בעדינות, אבל תגיד לו את זה. מה שקרה אצל המרגלים שהם נפלו, ובמקום להבין שזה השם קורא להם, הכנענים באו, עשו להם החייאה, הכל בסדר, אל תדאגו, עד שנתיישבה דעתם, הרגישו טוב. זה. זה חלק מהיסודות רבותיי שכתובים כאן במדרש, ואני רוצה ברשותכם לומר לכם, זו דרך מתוקה שאין כדוגמתה. מי שרוצה להנות מהחיים, כדאי לו, מומלץ לו, תשמע את דרך הבעל שם טוב, היא תיתן לך ביטחון, היא תיתן לך שמחה, היא תביא לך דרך נכונה לבית שלך, עם אשתך, עם הילדים, אתה והילדים תהיו חברים. אתה ואשתך תהיו חברים. איזה כיף. אתם יודעים, מי שאין לו את דרך הבעל שם טוב, איך הוא נכנס לבית? מה הוא מחפש? לשלוט! לשלוט! להיות המלך! והוא מביא חזלים. איזו אישה כשרה. את עוברת על הלכות מפורשות ברמב״ם, ויהה מוראו עליה, ויהה בעיניה כשר או מלך. תחליטי, את רוצה שאני אהיה שר או מלך? מה את מחליטה? הכל טוב. אני מוכן להתפשר על שר. לכתחילה עדיף שתראי אותי מלך, בדיעבד שר יצאה ידי חובתה. אז היא אומרת לו, מה אתה אומר? אתה בא אליי עם הרמב״ם? יש עוד רמב״ם. אוהבה כגופו ומכבדה יותר מגופו כפרושה. אתה בא אליי עם רמב״ם? גם לי יש רמב״ם עליך. תגיד לי, אתה תרציני? זה ככה אמור להתנהל בית? דרך הבעל שם טוב מדברת, אלו, אלו, תרגע, חבר וחברה, שווים 50-50, אתה לא יותר ממנה, היא לא יותר ממך. שני חברים, לא אתה בעל הבית, לא היא בעלת הבית, לא אתה קובע, אתה לא תקבע פה. אתה יכול להציע, אשתי היקרה, מה את אומרת? היית רוצה שנצא השבת? היית רוצה שנתארח השבת? מתאים לך? גם היא אותו דבר מדברת אליך. מתאים לך, בא לך, יעשה לך כיף. מצוין. אין החלטות. אל תתערבי בכספים, זה לא עניינך. כנסי את הכי ניסלט. כן, יש הרבה כאלה ככה מדברים. אני שומע את זה בטלפונים. הרב, אני רוצה 5 שקל נסיעה באוטובוס. תלכי ברגל, לא יקרה לך כלום, תורידי קצת מהשומנים. ככה, הרב, אני צריכה להתחנן שבעלי ייקח אותי ברכב, שבעלי ייתן לי כסף נסיעה לאוטובוס. הרב, זה ככה צריך להיות. ואני עובדת! זה לא שאני לא עובדת, אני עובדת, אני זאת שמביאה את הכסף. הוא שולט על הכסף. מה זה? סכנים, אנשים, אני אומר לכם, אוכלים קש. לא שומעים את דרך הבעל שם טוב, אוכלים קש. הילדים, הוא כל השנים הלך עם הילד שלו כמו איזה עבדאי. בוא הנה, לך לישון, כנס המקלחת. טוב, אבא, טוב.
לך תסביר לאבא הזה שעוד מעט הילד הזה יגיע לגיל 16, חכה. הוא יהיה M16, חכה. אתה עוד תשלם על כל המילים האלה. תהיה חבר, תחבק, תנשום. הוא יהיה חבר שלך, הוא יגדל יחד איתך והוא עוד ישמור עליך. והוא יעשה ממך בונבוניירה. לך איתו כמו חבר. לא בשליטה, לא בכוחנות. תסבירו את זה להורים שיבינו את זה כבר. זה לא עובד הכוחנות הזאת. כיף. כיף של דרך. מתוקה של דרך. מתוקה. אני רציתי להמליץ לכל הקהל הקדוש שנמצא כאן. יש בשיעורים של דרך הבעל שם טוב, יש שם שלוחה ילדים בדרך. זה סיפורים שאנחנו מספרים לילדים. סיפורים. אנחנו מספרים שם סיפורים, וילדים לפני השינה מבקשים מההורים, אבא, אני רוצה לשמוע את הסיפורים של דרך הבעל שם טוב. סיפורים יפים, מרתקים, מצחיקים, עם מסרים של דרך הבעל שם טוב, של אמונה, של עבודת השם. משהו, משהו. אנחנו מלמדים שם את הילדים מה עושים עם פחדים, מה עושים עם חרדות, מה עושים כשחבר יורד עליך. נותנים להם כלים לילדים שלנו שיגדלו בריאים בנפש במקום ריטלין, ובמקום התקפי חרדה ופסיכולוגים ופסיכיאטרים, שומעים ילדים דרך הבעל שם טוב לפני השינה, ונרדמים כמו תינוק. כיף. אני ממליץ לכל הקהל הקדוש, כדאי לכם לחבר את הילדים שלכם לשלוחת הסיפורים לפני השינה. לפני השינה לתת להם לישון עם סיפור, ושיכנסו ככה לחלומות שלהם. איזה כיף, איזה מתיקות. אני רוצה לברך את כל הקהל הקדוש, שנזכה כולנו לטעום את המתיקות של דרך הבעל שם טוב. אמן, כן יהי רצון.